שמי ליטל גרופר, אני קו-פאונדרית ומנכ"לית של ליג'נס. אנחנו חברת פינטק ודאטה, ואנחנו היום עוזרים לחברות גדולות לשפר את כל תהליכי המחירה על ידי מציאה והבאה של לידים חמים. אנחנו יושבים פה בגוגל פור סטארט-אפס כבר מעל לשנה, וממש כאן למעלה חשבנו על הרעיון. לקוחות אמרו, כן, אנחנו רוצים עוד לפני שהיה לנו את המוצר מוגמר, ומשם הכל התחיל. סטארט-אפ מאוד קשה לעשות לבד. גוגל פור סטארט-אפס קמפוס מאוד מיומן ועוזר ותומך ומבין בדיוק מה סטארט-אפ צריך בכל שלב ושלב שלו לאורך הדרך ונותן את העזרה כשצריך אותה. באתגרים טכנולוגיים, מחירות, יזמים אחרים הכירו לנו את מי שהיום המשקיעים שלנו. זה הכל כחלק מהקהילה המדהימה שיש פה. אנחנו סטארט-אפ טכנולוגי שהתחיל כאן בגוגל קמפוס, והחלום שלנו זה לעזור לכל חברות הפיננסים בעולם לשפר את כל תהליכי המכירה שלהם.